Ready? אנחנו רוצים 5. Ready? זהו, סבא היה עולה ללמוד שם, לא בשעות התפילה, כשזה היה פנוי, החורבה, בבית כנסת הגדול, בחדר הגדול, עם חבר, עם חברותה. הם היו יושבים ולומדים, אני הייתי מביאה להם תה במגש, בכוסות זכוכית היו כמובן, כן. לוקחת להם מהבית עד הבית כנסת שישתו תה. ובשבת הייתי מקריאה לו את פרשת השבוע, הוא היה מתקן לי את השגיאות. תספרי לי קצת על, בזמן שהיית הילדה, איך היו הלימודים שלך? איפה למדת ואיך זה? הלימודים, זהו, הלימודים בגיל הזה, שהייתי בבית ספר, אני לא כל כך זוכרת אותם. אבל זהו, אני זוכרת הלימודים בזמן הפרעות. מה שאני זוכרת היה גם שיעורי רקמה. למדנו עד אחר הצהריים, עד 3, וישבנו בימים יפים בחורף, בחוץ, ורקמנו, וסיפרנו סיפורים. זה מה שאני זוכרת. זה היה בזמן הפרעות? לא, זה היה לפני הפרעות. בזמן הפרעות, אז כבר הייתה, זה הכל דבר היה, היו רק קצת ילדות, ואני אומרת לך, למדנו כמה בנות בכיתה, הלוך וחזור, לא בצורה מסודרת, לא בצורה מאורגנת. זה לא היה לימוד רציני כבר. אז באיזה גיל התחלת בכלל ללמוד באיזשהו מוסד לימוד מחוץ לבית? מסודר? תספרי לי איזה, ותספרי לי קצת על זה. זהו, 1938, פרצה מלחמת העולם השנייה, ואז הבריטים היו מעוניינים שיהיה פה שקט, פשוט מאוד. אז הם לא יכלו ללחום בכל החזיתות. אז נהיה שקט, פשוט נהיה שקט. איך? לא יודעת. המצב חזר להיות רגוע יותר, אז העולם נפתח, ואז כבר הבית ספר הזה לא היה כל כך רלוונטי, ואז ההורים שלי רשמו אותי לכיתה ו' לבית ספר בית יעקב, ברחוב דוד ילין, על יד מחנה יהודה. מחוץ לחומות? בטח שזה מחוץ, על יד מחנה יהודה. למה הם החליטו לשלוח אותך לבית ספר שם, מחוץ לחומות? למה הם החליטו? תראי, הייתה באמת ילדה אחת שההורים שלה רשמו אותה במיסיון. זה היה קרוב לזה. אבל אצלנו משפחה דתית. אז הם החליטו, אני לא יודעת למה, אבל זאת הייתה החלטה שלהם. התחלתי ללמוד בבית ספר בית יעקב. בכיתה ו', לא רציתי להפסיד לימודים. בת כמה הייתי? בת 12 אולי. איזה כיתה לומדים בכיתה ו'? 11 או 12, אני יודעת. והיה לי חבל להפסיד, אז היה לי באמת קשה להתגבר על כל החומר שהיה לי חסר. למשל, דקדוק. לא למדנו כל כך, אז אבא קנה לי ספר, שבעת הבניינים, וישבתי לבד לחזור על זה. וזה כבר היה, בתקופה הזאת, אמא הייתה בחנות, ואני הייתי צריכה כבר לעזור לה. הייתי כבר ילדה גדולה. מה היה לפני כיתה ו', לפני שהגעת לבית יעקב? האם למדת? הנה, הבית ספר הזה בעיר עתיקה, אצל גברת פריזן, זה מה שהיה, לא היה בית ספר אחר. אז איך היה בבית ספר הזה? תתארי לי איך הייתה בית ספר ההוא. אז זה היה בית ספר שמעט מאוד ילדות היו שם, מפני שאז עיר עתיקה, כשכבר הכל התחיל להתארגן ולהסתדר, כנראה שהבית ספר הזה התחסל כבר. אז עברתי לבית יעקב, לא היה, לפני זה היה בית ספר,
לפני הפרעות היה בית ספר. מה שלמדנו אז אני כבר לא זוכרת. את זוכרת איך הייתה בית ספר? אני זוכרת שהיה בית ספר הומה עם ילדים והפסקות ומורות ושיחקנו והיה בית ספר שמח. כמה ילדים היו בבית ספר הזה? זהו, זה בהיקף של עשרות, זה לא היה בהיקף של מאות. זה לא היה בית ספר גדול. והאם איך כאילו הייתה התארגנות של כיתות שם? שם היו כיתות, כיתה הייתה כיתה. וכמה ילדים למדו ביחד בכיתה? זה אני כבר גם לא זוכרת, כמה ילדים היו בכיתה. הייתה כיתה עם ילדים, נורמלי. את זוכרת איזה דברים למדתם? מה לימדו אותך בתור ילדה? בבית ספר הזה, אני לא זוכרת, לפני הפרעות, ממש אני לא זוכרת את הלימודים שם. היו לימודים, אבל מה שלמדנו זה אני לא זוכרת. אני כבר זוכרת בעיקר בית יעקב, אז זה כבר היה רציני. ובית יעקב היה אחרי הפרעות? כן, בטח, בטח. אחרי הפרעות, שהפרעות, שנעשה שקט, איך יכלנו לצאת? אז? לצאת ללמוד, הרי כבר הייתה תחבורה משער יפו למחנה יהודה. גם הלכנו ברגל, הרבה פעמים. כמה זמן זה לקח לך בבוקר להגיע לבית יעקב? לא הסתכלתי על שעון, לא היה לי שעון, אבל יצאתי מוקדם. מפני שקודם כל קמתי מוקדם, לרדת לחנות, לקבל את ראשוני הקונים, ב5 קמתי, לקבל את ראשוני הקונים בחנות, שבאו לקנות לחם לפני שיוצאים לעבודה, וגם שהביאו את הלחם מהתנור, אחרי שאפו את זה, כי עוד היו ילדים קטנים בבית, והיה, מה שאני זוכרת, היה עוד הסבא כנראה. אני לא זוכרת, היו ילדים קטנים בבית, אמא הייתה צריכה עוד להיות בבוקר בבית, היא לא יכלה לרדת מוקדם. ואז אני ירדתי וקיבלתי את ראשוני הקונים. כשאמא השתחררה וירדה, אז עליתי הביתה והתארגנתי לבד ולקחתי סנדוויץ' והתארגנתי והלכתי לבית ספר. אז או שהלכנו ברגל או שהלכנו עד שער יפו ונסענו עם אוטובוס למחנה יהודה. אבל לא היינו מאחרות, דווקא הילדות מעיר העתיקה תמיד היו באות מוקדם, אבל אפילו אם היינו מאחרות, המורות לא היו מתחשבות בזה, היו נותנים לנו מיד להיכנס וזהו. כשאת אומרת שהלכנו, הלכת עם עוד אנשים? היו עוד בנות מעיר העתיקה שלמדו בבית יעקב, מבתי מחסה. לא הייתה יחידה. מבתי מחסה, אבל לא מרחוב היהודים. בעצם הייתה כן ילדה אחת שהייתה גרה ברחוב חב"ד, ילדה שגמגמה קצת, והיא גם למדה בבית יעקב, איתי באותה כיתה. ועוד עוד ילדה אחת או שתיים מבתי מחסה שגרו. הם גם למדו איתי, לא הייתי לבד בבית יעקב מעיר העתיקה. היו עוד בנות. כשאת אומרת שאנחנו הגענו הבנות מעיר העתיקה, כשאת חושבת על זה, האם יש איזשהו משהו שאיחד אתכם, שאנשים יגידו, הבנות מעיר העתיקה הם כאלה או אחרת? היה דבר כזה? אני לא חושבת, לא. זה היה... תראי, זה היה קצת קשה, כי לא יכלנו היה לי קשה, נגיד, לקבל שיעורים, או כשחולים, את יודעת. הם גרו קצת רחוק. אבל חוץ מזה, אז לא היה משהו מיוחד. אבל גם היו עוד בנות מעיר העתיקה שבאו ללמוד איתי. גם בכיתה אחת יותר נמוכה. והיה הבדל בין הבנות מעיר העתיקה לבנות מעיר החדשה? אני לא חושבת. לא הרגשת. לא. תראי, אם לומדים שיעור תורה והמורה מסבירה, ולומדים את זה טוב, אז לומדים. או היה המנהל בית ספר לימד תנ"ך. מה שהייתה מורה שלא, דווקא אני הייתי טובה בחשבון, כשהייתי עומדת עם אבא בחנות, היו באים לקנות אולי 10 מצרכים, ואני הייתי עושה בעל פה, הוא היה רושם, ותמיד זה היה מתאים. אבל הייתה שם מורה, תראי, שברים עוד לא למדתי,
והייתה שם מורה שלא ידעה להסביר, לא הסבירה כלום, היא רק נתנה לנו לצייר עיגולים ממחוגה ולהדביק ניירות על זה, על העיגולים האלה. אז באמת שם בחשבון לא הייתי כל כך טובה בבית ספר, בגלל שלא הבנתי, לא הסבירה כלום. האם היו דברים חוץ מלימודים שעשו בבית ספר? אם זה ריקודים או עצבים? היה בשבת, היה בשבת איזשהו ארגון, היינו באות בשבת גם. איפה? איפה היה הארגון? בבית ספר, באותו מקום. אז תתארי לי את זה, מה היה שם? הרבה אני לא זוכרת משם, היינו באות ושרות ונפגשות, זהו. זה היה משהו בשביל הכיף? היה שם משהו לימודי? לימודי אני לא זוכרת שהיה שם בשבת. מה? והייתי באה חוזרת הביתה בצהריים, עומדת בחנות, ובלילה מכינה שיעורים, ובבוקר שוב צריכה לקום מוקדם. אז ככה שכעבור שנה, אז אמא אמרה שהיא כבר לא יכולה להסתדר לבד, היא צריכה אותי לכל היום. לא מספיק לה שאני באה בבוקר ובערב. היא רוצה שאני אהיה כל היום בחנות. אז מה יכולתי לעשות? אז אבא הביא לי, קנה ספרים דווקא עם ביאור בעברית, דווקא עם ביאור של גורדון זה לא היה ביאור, אבל איזה בנק שהיה לו כסף, פשט רגל ויכל לקחת ספרים במקום זה, אז הוא הביא לי את הספרים האלה שאני אלמד בבית, ואמא לקחה לי, היה בחור אחד שהוא חיפש תלמידים, הוא רצה ללמד חשבון ואנגלית, הוא היה בחור בן 17, הוא למד בבית ספר אליאנס, הוא היה מאוד כישרוני, בגיל 17 הוא ידע 4 שפות על בוריין, הוא כתב וקרא ערבית, צרפתית, אנגלית, עברית. והוא היה אחד כזה שהוא לא היה לו סבלנות ללמד לקשי הבנה. אז אמא, אז אמא כפיצוי, היא אמרה לי היא לקחה אותו שילמד אותי. את הדברים הבסיסיים האלה, זה היה חשבון ואנגלית. אז הוא היה בא הביתה אלינו פעמיים בשבוע, זה עלה כל פעם 2.5 גרוש כל שיעור, כל שבוע זה עלה 5 גרוש, זה היה כסף בריטי, זה היה... והוא לימד אותי, ובאמת הוא ידע מאוד טוב להסביר. הוא אפילו היה תמיד מתרגם לי שאלות בצרפתית ונותן לי שאני אפתור אותם. הוא ידע מאוד טוב להסביר, ובאמת קלטתי אצלו, לא ידעתי לפי כללים, הייתי צריכה כל דבר שהסבירו לי לפי היגיון, והוא ידע להסביר טוב. אז באמת, תוך זמן קצר, עבר איתי את החומר של חשבון שלומדים בבית ספר יסודי, שברים, ריבית, דברים כאלה. וגם אנגלית למדנו. אז גם למדתי את האותיות בדפוס הגדולות והקטנות וגם בכתב. וגם התחיל ללמד דקדוק באנגלית. איך אומרים, איך עושים. הייתה פעם הצטרפה אליי פעם מורה שלימדה יידיש בעיר העתיקה. חשבתי אולי אני אצרף אותה. אז גם היא תשתתף בשיעור, אבל היא הצטרפה אליי כמה זמן, ובסוף הוא אמר שאותה הוא לא רוצה ללמד, זהו. אז הוא לימד רק אותי. איך היה בשבילך להפסיק לימודים באיזה כיתה? כיתה ו'? בת כמה היית? בת 12 או 13 זה היה. שמה? מה? מה היה בת 12 או 13? שהייתי חייבת להפסיק. הייתי חייבת לעזור לאמא. מה שכן, אני אהבתי המון לקרוא ספרים.
ותמיד הייתי עולה, תראי, אני לא הייתי הילדה הטובה בדיוק שעושה מה שאימא אומרת, כן? כי מבחינה של אימא זה אסור וזה אסור וזה אסור. הייתי הולכת, היה ספריית בני ברית ברחוב שטראוס, ואני הייתי הולכת להחליף ספר, ובליל שבת לאור מנורות הייתי גומרת תמיד ספר. אהבתי לקרוא ספרים. איזה ספרים אהבת? אבל לפני זה גם הלכנו בליל שבת, היו גם מפגשים בבתי, זה היה, אני יודעת, זה היה אולי לפני זה, זה היה כבר גם בהתחלת מלחמת העולם השנייה. היו מפגשים בערב שבת, הייתי הולכת לבתי מחסה, שם היו מפגשים של כל הבנות. ישבנו תחת עץ וסיפרנו סיפורים ונפגשנו עד שהאבות היו באים לבית הכנסת, הילדות היו מתפזרות. ואני הייתי צריכה ללכת רחוק עד עיר העתיקה, ותמיד אבא היה כועס שהוא מחכה לי. אבל אולי לספרייה זה היה כבר בגיל קצת יותר גדול, אני כבר לא זוכרת, אבל הייתי חייבת, בטח לא הרגשתי נוח מזה, בטח שלא. לא הרגשת נוח ממה? שאני צריכה לעמוד בחנות ולא להמשיך ללמוד בבית ספר כמו כל הילדים. אני הייתי ילדה קטנה, הייתה לי קרובת משפחה, היא למדה בבלינה. החלום שלי היה ללמוד בבית ספר טוב, כאילו שהרגשתי שללימודים יש ערך חשוב בחיים. אבל לא זכיתי לזה. האם יכלת לדבר עם ההורים שלך על זה, שזה מה שרצית? לא יכלתי לדבר, כי זה לא היה מציאותי. מה הם יכלו לעשות? אז מה הייתה התפקיד שלך בחנות? למכור. היה פנקס, מי שלקח בהקפה היה על השולחן פנקס, ולא היה קופה רושמת כמובן, כל חשבון עושים בראש. והיה פנקס, ומי שלקח בהקפה, היינו רושמים בפנקס, מי שעמד בחנות, זה לא משנה, או אני או אמא. אבא היה יושב בלילה עם הפנקס ביום, ולכל חייו היה מעביר את זה לדפים. והשמות היו שמות כמו, בואי נגיד, הסנדלר, הנגר, הנפח, הבלן, זה היה שמות ביידיש שהיו רשמים, וכל אחד היה לו דף. ושם הוא היה מעביר את מה שקנו בהקפה, את הרווחים הגדולים שהיו כבר שם, את יכולה לתאר לך. והיה רושם את זה בפנקס בצורה מסודרת, וזהו. והיו מחכים עד סוף החודש, עד שאנשים ישלמו. זהו מה שהיה, ככה זה היה נראה. כל כמה זמן אנשים שילמו את החובות שלהם? לא יודעת, זה אני לא יודעת. האם היו אנשים שלא שילמו לכם? כן, היו חובות שנשארו. ומה שאני זוכרת פעם, זה היה עוד שאמא, כשלמדתי בבית ספר, אמא עברה איזה ניתוח והייתה צריכה להיות בטבריה והייתה צריכה כסף ולא היה לנו כסף לשלוח לה. ואז הלכתי באמת למשפחה בבתי מחסה ואמרתי להם שאמא חולה ואני רוצה שאתם תיתנו לנו משהו על החוב, ואז הם נתנו 25 גרוש על החוב, על חשבון החוב, ואת זה שלחנו לאמא לטבריה, אני יודעת. ביקשה, אני לא זוכרת אם הוסיפו לזה עד חצי לירה, אני כבר לא זוכרת את הפרטים, אבל בהחלט היו אנשים שהתקשו לשלם. אז כמובן, אלה לא נתנו יותר. בהקפה, חיכו עד שישלמו. מי שלא שילם, אז עצרו את החנות, מה שנקרא. איך את הרגשת אחרי שכאילו כבר התרגלת לזה שאת לא בבית ספר? האם את נהנית מעבודה? מה הייתה? לא הרגשתי רע מאוד לעמוד בחנות ולמכור. זה היה נראה מאוד עלוב. זה לא חנויות כמו שיש היום. בעיר העתיקה שראיתי פעם עברתי. זה לא אותו דבר. זה היה נראה עצוב ועלוב, וזה לא היה,
נעים לנערה צעירה לעמוד למכור בחנות בעיר העתיקה. זה לא היה קריירה של ילדה, פשוט מאוד את האמת. אבל לא הייתה לי ברירה. מה שכן, הייתי הולכת להחליף ספרים בספרייה. עד שביום אחד, בינתיים אחותי צעירה ממני בשנה וחצי גדלה. כשאחותי גדלה, אז מסרתי לה את הג'וב הזה לעמוד בחנות, ואני הלכתי ללמוד לתפור. כבר הייתי אולי בת 15 או אני זוכרת, 16, הלכתי ללמוד לתפור. וכשהתחלתי ללמוד לתפור, אז התחלתי לתפור בגדים לכל המשפחה כבר. וכולם באמת נהנו מזה, ומזה דווקא נהניתי. ובואי נגיד, עד היום הזה אני תופרת בגדים למשפחה. זה תפרתי כל החיים. איזה ספרים את היית קוראת? זוכרת? איזה ספרים? כבר באמת לא זוכרת את השמות של הספרים. היה אצל גם קרובת משפחה שלנו, שהייתי לנה שם, אז היה לה את הספר של האנוסים מספרד, הייתי קוראה אצלה. ספרים של ביאליק הייתי קוראה אצלה. זה מאוד אהבתי. זהו. את השמות של הספרים אני כבר לא זוכרת. את זוכרת אם אבל הייתי לוקחת רשימה מחברות. איזה ספרים כדאי לקרוא. אבל זה היה ספרים כמו רומנים, זה היה ספרי תלמוד, זה היה איזה סוג דברים קראת? כבר לא זוכרת איזה ספרים. אני זוכרת שקיבלתי רשימות, אבל את השמות של הספרים אני כבר לא זוכרת. זה ספרים מעניינים שלפי רשימה שקיבלתי מחברות. סיפורים יותר? גם סיפורים. ודברים יהודיים? כן. האם היה בזמנך, כאילו כשאת היית ילדה, הייתה איזושהי ציפייה מאיך ילדה צריכה להתנהג? ומה היא? אם הייתה ציפייה כזאת, מה היא הייתה? תראי, בתקופה ההיא גם היו סטודנטים בעיר העתיקה שבאו ללמד בנות בערב. הסטודנטים האלה למעשה הם גם היו ניצולי שואה. הם היו מפולניה, והם גרו בפורת יוסף, שכרו חדרים בעיר העתיקה, למדו באוניברסיטה, ובערבים, מי מימן אותם אני לא יודעת, אבל הם היו באים לתת שיעורים לילדות, וזאת הייתה דווקא מסגרת מעניינת, כי היינו באות לשם בלילה, מתאספות הבנות, נדמה לי זה היה ב8, אני יודעת, באחד החדרים בתלמוד תורה זה היה קרוב לשער של בתי מחסה, זה היה קרוב, היום זה מול החומות של עיר העתיקה למעשה, זה קצת מחוץ לרובע היה. היו שם חדרים, היה שם תלמוד תורה או בית ספר, אני כבר לא זוכרת מה היה שם ביום, אבל בלילה החדרים היו ריקים. אז קיבלנו חדר, והבנות היו באות, הייתה קבוצה די גדולה של בנות. בלילה היינו יושבות ולומדות שם. גם ערכו איתנו טיולים, נסענו לקיבוצים, נסענו טיול לשדה אליהו, לשדה יעקב. גם הלכנו ברגל, גם טיילנו. עשו איתנו טיולים וגם לימודים די מעניינים. איזה סוג לימודים? איזה סוג לימודים? אז למדנו ספרות. למדנו למשל על צ'רניחובסקי. שחקי על החלומות, ספרים כאלה. למדנו תנ"ך. וגם היו סיפורים על המצב, על המצב המצב הכללי של המלחמה, של מה זה משטר דמוקרטי, מה זה רפובליקה, מה זה, דברים כאלה בסיסיים
לימדו אותך על דברים ציוניים? ציוניים? מה זאת אומרת? על רצון למדינה או משהו כזה? על מה? רצון למדינה יהודית. רצון למדינה בטח שהיה אז לכולם. מה השאלה בכלל? לא הייתה שאלה בכלל. אז הנוער הצעיר עוד שרו שתי גדות לירדן. רצו את שתי הגדות. רצינו. היה לנו רצון טוב. כשהערבים עשו פרעות, כשהבריטים לא נותנים לניצולים לעלות לארץ ומגרשים אוניות, אז מה הייתה השאלה? אז רוב בחורי הישיבות היו אז בארגוני מחתרת, בלח"י, באצ"ל. ואת? אני לא הייתי בארגון, כי לא היה לי... היינו בבני עקיבא, הולכות בשבת, הרבה עם חברות. ובני עקיבא אז היה בנים בנות ביחד או רק? כן, כן, אז היה בנים בנות ביחד. ואיך התנהג? אפילו כשהילדים שלי היו בעזרא, היו בנים ובנות ביחד, ואני אומרת לה את זה, איך זה יכול להיות? כשאתם הייתם ילדים והצגתם, באתי עם אבא לראות וגם האחים באו. היה מותר לבוא, היום זה הכל נפרד. אז תספרי איך זה היה אז. כאילו כשאת אומרת שהבנים בנות היו ביחד ואבא היה מותר לבוא להצגות, היו הצגות אז? לא, אני מדברת על האבא היה מותר זה על הילדים שלי, לא כשהייתי אז נערה. כשהייתי נערה, היינו הולכות והיינו שם בפעולות, בשבתות רק, ככה באמצע השבוע לא היה זמן. היינו הולכות. הם רצו דווקא לארגן לנו, הסטודנטים רצו לארגן איזה קורס אפילו בתנאי פנימייה למדריכות, אבל ההורים לא נתנו לי ללכת. דווקא מאוד רציתי, אבל היה לי אז חשק רצון חזק ללמוד, וכושר קליטה טוב. אבל ההורים לא נתנו כל כך. למה? כי הם לא רצו שאני אצא מחוץ לבית. למה? ככה זה. הם פחדו. פחדו ממה? שאני אהיה לא דתית, ולא אעשה בדיוק מה שהם רוצים. שאני אתקלקל. אז מה באמת היו הציפיות שלהם ממך בתור בת? איך הם רצו שתתנהגי? מה הם רצו? מה רוצות כל האימהות? שהבת מה יותר מהר תתחתן, מה הם רצו? זה מה שהם רצו. אבל באמת, האמת שהיו לי כמה חברות ההורים שלהם לא תפקדו. אצלנו היה גם בית פתוח כזה, לא היו מפתחות לבית. בלילה סגרו שער רק, את השער, שער העץ. ואם באנו הביתה בלילה, מי שבא היו צריכים לדפוק בשער, מישהו היה צריך לרדת לפתוח. אז מה, השער היה לפני איפה? למטה, על יד הרחוב, היה שער, כדי להיכנס לעלות לפני שעלו למדרגות. שער מעץ. ובאנו הביתה, היו צריכים לדפוק בשער, ומישהו היה צריך לבוא לפתוח. אבל למעלה, במשך כל היום בבית, לא היה בית עם מפתחות, הבית היה פתוח. לא היה דבר כזה מפתחות. אז באמת הייתה ילדה, חברה ששני ההורים שלה לא תפקדו, ולא היה לה בית איפה לבוא אפילו בשבת, כי היא הייתה בבית היתומות באיינגרטן, ובית היתומות היה ברחוב יפו, איפה שהיום בניין כלל. וזה היה בטווח הליכה. בשבת נתנו לילדות ללכת לבקר בבית אצל ההורים. לא היה לה בית, היא הייתה באה אצלנו. אצלנו היה הבית שלה. היא הייתה ילדה מאוד חמודה, היא הייתה בגילי. איפה הכרת אותה? אני לא יודעת איפה הכרתי אותה, אבל זה כבר לא זוכרת, אבל היא הייתה באה אלינו והיינו חברות טובות. ואצלנו כאילו היה הבית, היה לנו קשרים גם אחרי זה שהיא גדלה. אבל באמת זה היה מאוד לא בסדר, אז באמת שבגיל 13, אז במוסד החזיקו את הילדות רק עד גיל 13. בגיל 13 כבר סידרו אותם אני לא יודעת, במשפחות אומנות,
בטיפול לילדים, היא באמת אחר כך שאלה, איך שולחים ילדה בת 13 לרחוב, כמו שאומרים. זה באמת לא היה בסדר. זה באמת לא היה בסדר, היא באמת סבלה. אבל היו לי עוד חברות שההורים שהאימא לא תפקדה. אז הייתה חברה אחת שסידרו אותה בקיבוץ אלונים, הם לא היו כל כך דתיים, בנוער, אז היא הייתה שם. סידרו אותה כנראה בשירותי הרווחה. אבל גם הסטודנטים עזרו מאוד לבנות שהם היו במצוקה, נגיד. היו צריכים בית חולים. הורים לא ידעו להתמודד, הייתה ילדה אחת אצל הסטודנטים תימניה ששרה מאוד יפה. אחיה קיבל שחפת, והיא סעדה אותו, ונדבקה ממנו, וגם אחיה וגם היא נפטרו. וההורים נשארו בלי ילדים. היו טרגדיות. סך הכל זה היה אזור מאוד עני. מאוד עני, והעוני היה עוני שלא היה מה שיש היום הבטחת הכנסה. מי שבאמת לא היה לו, אז יכל להגיע למצב שלא היה לו מה לאכול. כשאת אומרת שהיו הרבה אנשים שההורים שלהם או שהאימהות שלהם לא תפקדו, למה את חושבת שהם לא תפקדו? למה את חושבת שהיו כל כך הרבה שלא תפקדו? למה? כי למשל הילדה הזאת שגרו בחוש שנסעה בעולונים, האמא לא עשתה כלום, כל היום היא צעקה. או הייתה אחרת, שאמא שלה הייתה יושבת על יד, אני יודעת, על יד ביקור חולים ומבקשת נדבות. היא לא תפקדה, והיו לה עוד אחים. אח אחד, אני חושבת, הם מסרו לאימוץ, ואז אני זוכרת שהיא נורא בכתה. האימהות לא תפקדו. למה? מפני שהם היו חולי נפש. ולמה היה כל כך הרבה מחלות נפש אז? אני לא יודעת. כי גם כל האזור הזה של עיר עתיקה, לא, דווקא בבתי מחסה היו עקרות בית טובות, היו בנות עם אמהות שהם ידעו איך להסתדר, כי אנשים חיו מקצבה חודשית וידעו איך להסתדר, הייתה משפחה למשל, אז הם היו קונים 4 לחם ליום, תמיד יום קודם, כי לחם טרי נאכל יותר מהר, ולחם שנשאר למחרת, אז הוא גם יותר בריא, וגם אוכלים קצת פחות. ככה, אז ידעו להסתדר, אבל היו כאלה שסבלו. איך את הרגשת עם זה שאנשים ידעו, או החברות שלך ידעו, שהם יכולים לבוא לבית שלך? את אמרת שהאנשים שהאימהות שלהם לא תפקדו, הם באו אליי. זאת אומרת, סתם בתור חברות, זה לא היה. הילדה הזאת הייתה באופן מיוחד. מפני שהם גרו בבית, הילדות האלה גרו בבית בעיר עתיקה. והם גם למדו בבית ספר, וגם הם גרו בבתים, אבל היא ילדה שהייתה במוסד. ואיך את הרגשת עם זה שיכלת להביא אותה הביתה אלייך? אני לא הבאתי אותה, היא באה לבד. וזה שימח אותך? איך זה נתן לך להרגיש? סתם, הייתה ילדה חמודה ואהבתי אותה והיינו חברות. זה הכל. את אמרת שהייתה הרבה עוני. נכון. אתם הייתם עניים? תראי, אנחנו היה לנו חנות, ועוגות ולחם היה תמיד בבית. זה לא היה נחשב לבית עני, כי היה אוכל. גם היו... רק בגיל מבוגר יותר כבר הכניסו חשמל בבית. כבר יכלו לגייץ עם מגץ חשמלי. ככה כשהתחלתי ללמוד לתפור, גם לפני זה למדתי רקמה אצל זינגר, גם לרקום וגם לתפור. הכל לאור מנורות. אבל כולם היו ככה או שלא? אני לא יודעת. אצלנו בבית זה היה ככה, אני לא הלכתי. אני מבינה שהרוב, אבל בטח היו כאלה שכן היה להם חשמל. אני לא יודעת. אז כשאת מדברת על חשמל, זה היה משהו שהיה קשור לעני או עשיר? אני לא יודעת, זה להכניס חשמל עולה כסף, אבל
למה לא הכניסו קודם, זה אני לא יודעת באמת. את אומרת שהיה לכם חנות, אבל גם היה לכם, ממה שסיפרת קודם, היה לכם את החזקה, שגם קיבלתם שכר דירה מאנשים שהזכירו אצלכם. כן, כן. השכר דירה היה מאוד, זה היה פרוטות, זה לא היה רציני. אז את הרגשת, אני או השיר, מה את הרגשת? אני הרגשתי רע עם זה שאני צריכה לעמוד בחנות, זהו. ולכן באמת עשיתי דברים אחרים. אני רוצה לחזור. והלכתי לשיעורים ללמוד, וקראתי ספרים, והלכנו לשיעורי ערב. זה גם נתן הרבה. זה נתן הרבה כי לא הייתה מסגרת, ולצאת העירה זה היה, גם עשיתי עם עוד חברה קורס לעזרה ראשונה, אז החברה הזאת עבדה בתור כוח עזר בביקור חולים. אז היה ביקור חולים הישן, היו שם אנשים סיעודיים. והיא, הדודה שלה עבדה שם, אז היא מסרה לה אחר כך את העבודה. אז היא עבדה שם בתור כוח עזר, וגם עשתה זריקות. אז איתה הלכתי פעם, עשינו קורס לעזרה ראשונה. את זוכרת כשהיית ילדה, היה לך מחשבה למה שתהיי כשהייתי גדולה? תראי, רצינו שיהיה לי בית מסודר. אני לא רציתי, איך אומרים, לפרנס משפחה, להיות מפרנסת משפחה. זהו, רציתי בחור שהוא עובד, שיוכל לחיות חיים נורמליים ולהקים משפחה נורמלית שאמא תוכל לעשות את הסנדוויץ' לילדים ותוכל לדאוג להם ולא תעבור סבל כמו שאני עברתי. זה בעצם מה שרציתי. אבל גם זה לא היה כל כך פשוט. בבית שלכם, כשהיית ילדה, אבא שלך עבד? זהו, אבא שלי עזר לה הרבה לאמא בחנות. והוא למד, אני לא זוכרת, הוא לא עבד באיזה עבודה שנתנה לו משכורת, אני לא זוכרת. הוא עזר הרבה בחנות, והוא טיפל בנו גם הרבה. הלך איתנו לרופאים, ודאג בבית, וטיפל וזה, אבל אני לא זוכרת שהוא עבד. זהו. היה, את דיברת על זה שאבא שלך היה לומד. היה ישיבה ספציפית שהוא היה שייך לה, או גם בית כנסת ספציפית שהוא היה הולך אליה? הבית כנסת זה היה הבית כנסת הזה, קראו לו זה שונה הלכות, זה היה על יד, זה היה בית כנסת שאבא התפלל. איזה? אני לא שמעתי את השם. שונה הלכות קראו לזה. ואמא הייתה בשבתות הולכת לבית כנסת. היא הייתה הולכת לחב"ד, היא אהבה את בית כנסת חב"ד. עכשיו, כשאת זוכרת, כשאת היית ילדה, והתחלת כזה לשחק עם ילדים בשכונה, היה משהו שאיחד את הילדים? מי היו החברות שלך? או חברים שלך? היו החברות מבית ספר בעיקר, וגם שהכרתי אותם, שם בעיר העתיקה כולם הכירו את כולם. אז מי זה היה? זה היה בנות מקהילה מסוימת? זה היה... לא, זה היה, היו בנות הם גרו בבתי מחסה. אצל אחת הבנות אפילו היו כולם מתאספות הרבה פעמים, והיינו רוקדות, ועושות ריקודים סלונים, ומעסיקות ככה, זה כל מיני, מה שילדים אוהבים לעשות. לשיר, לרקוד. שם בבתי מחסה גם היה חצרות גדולים, חדרים, שכל משפחה גרה חדר. בשבתות
השכנים יושבים בחצרות. זה דווקא אהבתי לשבת שם קצת ולשבק ועקרות הבית ומספרות סיפורים. היה הבדל בין עדות? כאילו אני הבנתי שבמשפחה שלך היו גם חסידים וגם מתנגדים בתוך המשפחה. מחוץ בחברים היה איזשהו הבדל בין מי משחק עם מי? מבחינת עדות או מבחינת... אני לא יודעת, אחי למד באיזה חדר שזה היה בחורבה, אבל כל שבת היה בא אלינו קרוב משפחה. הבן שלו היה עורך דין רבינוביץ', הוא עצמו היה רבה של ילדים במאה שערים. וכל שבת היה בא לכותל, הוא היה בא אלינו לנוח קצת. בכלל, היו באים אלינו הרבה אורחים, כי שם בכותל לא יכלו לנוח, אז אם היו באים בשבת, היו עולים אלינו, שותים משהו, אוכלים קוגל קצת. אז הוא היה בא כל שבת, ואז הייתה לי חברה, היינו חברה, גם אמא שלה לא כל כך תפקדה, ואבא שלה, החברה הזאת. אבל היינו חברות מאוד טובות, היינו גם דומות, ואז הייתה אומרת לי, תגידי לו שיבחן אותנו בחומש, ואז הוא היה בוחן אותנו, ואז הוא היה אומר, חבל שאת לא נולדת בן. אבל סך הכל שמחתי שלא נולדתי בן, כי אחי היה די... תראי, היו, מה שאני זוכרת מהבית ספר הזה, חגיגות יפות בחנוכה ובפורים. איזה בית ספר? שלמדתי, לפני הפרעות. הבית ספר באמת של פריזנט. היו חגיגות מאוד יפות בחנוכה. בחנוכה הייתה במה, לא חגיגות כמו שעושים היום, כמו שממש במה עם מסך, והילדות היו... מתחיל עם 8 ילדות שמחזיקות נרות ביד, שרות שירי חנוכה, ואחר כך עושים הצגות, חנה ושבעת בניה, וכולו, הצגות יפות, ודקלומים יפים. את החגים, וגם היינו הולכות לפעמים לשערי חסד, לחגיגות שלהם. אני זוכרת אפילו שהופעתי שם באיזה דקלום בשער החסד בחגיגה. זה את החגיגות, אני זוכרת, ואת הריקודים, החגיגות היו מאוד יפות. אבל איפה שאחי למד, בחדר הזה, אז היה די עלוב, לא היה להם חגיגות, לא היה להם דברים שמשמחים אותם. וסך הכל הוא היה די מסכן. אז החגיגות היו, שאת הופעת, אבא שלך בא לראות את זה גם? לא באו הרבה הורים לראות את זה, אני לא זוכרת אם זה היה. אבא לא, בטח שלא, מה היה... לא היה שייך לחגיגות, אבא. ומי כן? הילדות היו בעצמם, הקהל שלה, אני לא זוכרת אם אמא באה או לא באה. זה אני כבר לא זוכרת, אבל באו האחיות, הילדות. היה מותר לאבא לבוא לראות בת מופיעה? אני לא זוכרת אם אבא, זה לא היה בקטע שלו, הוא לא היה הולך לבזבז זמן בשביל ללכת לראות הצגות. ואת אהבת להיות בת? אהבתי. להיות בת? כן. מפני שראיתי כמה שאחי היה מסכן, אז אמרתי, טוב שאני... גם לא אהבתי גמרא. אז אמרתי, טוב שאני לא צריכה ללמוד גמרא. מאיפה למדת גמרא? של הדעת, אם את... אני הייתי רואה, אבא שלי כל היה יושב, אומר אביי, אומר רוב, ידעתי אני יודעת, בוא נגיד, דיני, שלומדים דינים של שחיטה ודינים כאלה, זה לא כל כך עניין אותי, פשוט. ומה עם בת מצווה? עשית בת מצווה? לי לא עשו בת מצווה, אבל אני עשיתי לאחותי, כן. כי מי היה לו זמן לבת מצוות, מי היה לו זמן לא שמו עלינו בכלל על זה, לימי יומלת, אבל כשאחותי הייתה בת 12, אז אמרתי לו, אני חייבת לעשות לה בת מצווה. הזמנתי חברות, והכנו קצת דברים טובים, ועשינו לה חגיגה. למה? למה? שיהיה לה שמח. לאחים האחרים? מה? לאחים האחרים שלך? הייתם 6. לאחי עשו בר מצווה.
בר מצווה בטח לבנים עושים. עשו לו את הבר מצווה של אחי, אני זוכרת שרב אריה לוין, הוא למד בישיבת עץ חיים, ורב אריה לוין היה בבר מצווה שלו. מה עשו? מה היה בחגיגה הזאת? אני יודעת, אני לא זוכרת אם הוא אמר דרשה או לא אמר דרשה, אבל הייתה ארוחה בכיבוד. משפחה שבאו להגיד מזל טוב. איפה זה היה בבית אצלנו. לא היה באולמות, אז לא עשו באולמות. וכמה אנשים באו בערך? כאילו, איך זה היה? תראי, לא, זה היה, לא, קודם כל יכלו לבוא כל היום, לא רק בשעות מסוימות. אבל אני לא זוכרת, לא באו כל כך הרבה, אבל באו, היה לנו קרובי משפחה, כיבדו את האמא והם באו לבר מצווה. זהו. והיה לך הרגשה על זה שלא עשו לך בת מצווה? לא. אני לא זוכרת שעשו לחברות שלי גם. אז ככה שלא היה לי במי לקנות. אוקיי, אז תספרי לי, התחלנו לדבר על מי היו החברות שלך. אז את אמרת לי שבעיקר זה אנשים שלמדת איתם בבית ספר. באותה בית ספר היו כולם מאותו עדה או אותו רקע, או היו כל מיני בנות שם? אצל הסטודנטים היו כל העדות, שם זה לא. בבית ספר בית יעקב, אני כבר לא זוכרת. רוב הבנות, אני חושבת, כן היו אשכנזיות בבית ספר בית יעקב. אבל שהיה אפליה בין עדות, אני לא זוכרת. אני אפילו לא מדברת על אפליה. אצלנו גם לא, בבית ספר, גם לא בבית ספר פריזנט, גם למדו כל העדות יחד. ומה היה, האם בתור ילדה את זוכרת שהייתה איזושהי הרגשה שונה בין העדות? ההורים, לא דווקא ההורים או הקהילה או החברה? תראי, בעיר העתיקה לא היו כל כך, היינו כולנו בתוך, איך אומרים, כולנו בתוך סיר אחד של צרות, מה אני אגיד לה, לא הבדילו הרבה. אם הבאת חברות הבית הזה לא היה, זה היה משנה מאיפה הם באו? לא, תראי, כשהלכתי ללמוד לתפור, אז תראי, לא היו שם חברות דתיות, ובאמת כשהם הלכו להתעמל בפועל, גם אני הלכתי להתעמל איתם. ואמא לא כל כך אהבה את זה, אבל זה מה שהיה. מה זאת אומרת? איפה? מה היה שם? הלכתי להתעמל בפועל. כל הבנות הלכו להתעמל, גם אני הלכתי להתעמל. מה זה אומר להתעמל? שיעורי התעמלות. כי היינו הרי, ישבנו כל היום. זהו, אז הלכתי גם להתעמל איתה. ולמה אמא לא אהבה את זה? אמא רצתה שאני אהיה במסגרת יותר דתית, יותר סגורה. אבל עשיתי מה שהבנתי, לא, זה הכל. והיא קיבלה את זה. אפילו, נגיד, ללכת להצגה, לסרט, היא לא כל כך אהבה, ובכל זאת, אני הצלחתי פעם אותה ואת הקרובת משפחה מנתניה, שבאה לבקר, לקנות להם כרטיסים ולקחת אותם להצגת הדיבו. בכל זאת, שכנעתי אותה. איפה זה היה? באחת האולמות בקולנוע. ואיך, זה היה פעם ראשונה שראית הצגה? לא, אצלי זה לא היה פעם ראשונה, אבל אני שכנעתי אותם גם פעם לבוא לראות. אבל הלכתי לראות הצגות. הצגות? הלכנו. טוביה חולב, הלכנו לראות, יחד עם הבנות מעיר העתיקה. עוד איזה? מהסטודנטים. אני לא זוכרת שזה היה איתם או בלעדם, אבל יצאנו לראות הצגות. אז טוביה חולב, מה עוד? כבר לא זוכרת, אבל יצאנו לראות הצגות. מה? לפעמים.
מה? מה עם סרטים התחלת להגיד? עם? סרטים, איפה ראית סרטים ואיזה ראית? גם חלף עם הרוח, הלכנו לראות. היו סרטים יפים, הלכנו לראות. מה עוד? אז לא היה הרי בבית שום דבר. מה עוד? עוד איזה סרטים? היה סרט יפה, אז והיה המלצות, אז הלכנו לראות את זה, כבר לא זוכרת את השמות. אז את סיפרת קצת קודם על הסוג של הדברים שאתם עשיתם יום שישי בערב בבתי מחסה, אחר כך כשהייתם יותר מבוגרות בבני עקיבא? לא, בליל שבת לא, בשבת אחר הצהריים. איך אפשר ללכת בליל שבת בבני עקיבא? צריכים להיות בבית, בארוחת שבת ואז בצהריים הייתם הולכים לבני עקיבא. מה הייתם עושים בבני עקיבא? גם עשו פעולות שם, ואני כבר לא זוכרת, ושרו ועשו פעולות וסיפרו סיפורים. זה היה משהו שמקובל, איך ההורים שלך קיבלו את זה שאת הולכת תראי, תראי, מה הם יכלו לעשות? מה הם יעשו לי? מה הם יכלו לעשות? זה היה דבר שכולם היו עושים? מה? זה היה דבר שהרבה מהחברים שלך היו עושים? לא, עם חברה אחת הלכתי לשם. מה קסם לך בזה? למה בחרת בבני עקיבא? כי זה מצא חן בעיניי, השאיפות שלהם. שזה מה? תורה ועבודה. מה אהבת בשאיפות שלהם? שזה גם תורה וגם עבודה, שזה לא רק ללמוד ולא לעבוד, זהו. העבודה הייתה חשובה לנו, מבחינה כלכלית. ועבדתי, הרי למדתי לתפור, אבל למדתי בקורס, זה לא ברמה שלומדים היום בית ספר אופנה. זה היה בקורס, ואז הייתי צריכה לקבל ניסיון. אז הלכתי בסלון לעבוד. קודם עבדנו אצל איזה תופרת, ואחר כך בסלון לעבוד, כדי לקבל ניסיון, כי יחד עם זה אני תפרתי לבית, תפרתי לי את כל הבגדים. אבל גם הלכתי ללמוד כדי לקבל ניסיון, כי צריך ניסיון בכל דבר. אז היו לי חברות גם שם. בתוך העבודה שלך בסלון? כן, כן. כשאת מדברת על בני עקיבא, באיזה שנים זה היה? אני יודעת, צריך לעשות את החשבון. משהו כמו 40, 44? אני חושבת, כן. בשנים 40-44 זה היה קצת לפני הקמת המדינה. נכון. מה היה הרגשה בתוך תנועה כשדיברו? את זוכרת משהו על איך הרגשתם? כמובן שכולם רצו שתקום מדינה. זו הייתה שאיפה מאוד מאוד חזקה. חשבת שזה יקרה? רצינו, אבל שזה יקרה לא ידענו. זה היה רק אחרי הכרזת האו"ם. אבל מה חשבת אז, לפני כן, כשהייתם בפעולות, וזה מה חשבתם שיקרה? מה... שיהיה טוב שאם נקום מדינה שלנו, אז יהיה לנו ממשלה שלנו. אז יהיו לנו אפשרויות יותר טובות וחיים יותר טובים. לא נצטרך להיות משועבדים, ואף אחד לא יפרע בנו פרעות, נדע להשיב מלחמה שער, מה שנקרא. נדע להתגונן לבד. מי שהחזיק איזה נשק ביד, נתנו לו מאסר עולם. כל הערבים התכוננו להתקיף אותנו, ופה הבריטים לא נתנו בכלל להתגונן. הכל עשו במחתרת. אם הם מצאו מישהו עם נשק ביד, אז הם נתנו לו מאסר עולם. זה היה מצב מאוד, מאוד מביך, מאוד קשה. מה הרגשת כשאת
אז, שזה היה המצב, מה הרגשת עם זה? זהו, חלמנו שמחנו שקיווינו שזה ישתנה, זהו. חיינו בתקווה שזה ישתנה, כי זה היה מצב מאוד קשה, להיות תחת השלטון של הבריטים. מה שהם עשו לנו. אז היה לך הרגשה מה הרגשת? מה הם פעם, במלחמת השחרור הרי הם העמידו משאית ברחוב בן יהודה וחצי בן יהודה, זה התמוטטה, מה? במלחמת השחרור. הם שמו משאית עם חומר נפץ, הבריטים, וחצי רחוב בן יהודה התמוטט. הבניינים, בזמן הבריטים. אז הרגשת? זה היה כבר בזמן מלחמת השחרור. אז מה היה החוויה שלך כלפי הבריטים? מאוד כעסנו. בטח שלא כעסנו עליהם מאוד. ואני קראתי שהיו אנשים יהודים שהיו בצבא הבריטי. כן, בטח. גם הבחור הזה שלימד אותי התגייס אחר כך לצבא. לא הבנתי, מה קרה? זה שלימד אותי, כן. התגייס לצבא גם אחר כך. הוא גמר ללמוד, אז הוא התגייס. הוא התגייס לצבא הבריטי. לצבא הבריטי הייתה בריגדה יהודית. את תשאלי איך זה היה, זה נכון, אבל זה היה כי הסוכנות רצתה, שקודם כל, בתקופה ההיא, אז גם היה שיתוף פעולה עם הבריטים. ואז זה נכון שהתגייסו לצבא הבריטי, כי רצו להילחם נגד הגרמנים, הרי הם כבר הגיעו קרוב לשערי הארץ. הם היו במצרים, איפה הם היו? באיטליה. החיילים שלנו, הבריגדה. אז מה חשבת שהמורה שלך התגייס לצבא הבריטי? שום דבר, לא חשבתי כלום. תראי, הם עזרו, הם היו הראשונים שהם הגיעו, הם היו אלה שהגיעו גם לאירופה למחנות ההשמדה, ועזרו שם לאנשים שנשארו. אז היה הרגש... זה היה באמת משהו קונפליקט קצת. מצד אחד הם עשו לנו צרות, אבל מצד שני באמת אחר כך שיתפו איתם פעולה נגד הגרמנים, כי הגרמנים עשו עוד יותר צרות. זה היה צרות עוד יותר גדולות, אז התחברו כבר איתם נגד הצרות של הגרמנים. בתור ילדה, או אפילו בילדה מתבגרת, את הכרת מישהו שהוא לא היה יהודי? הכרת בתור חבר, מכר, מישהו קרוב? תראי, הערבים היו באים אלינו לקנות, הכרנו ערבים, אבל חבר ערבי, לי לא היה חבר ערבי. הייתה באמת ילדה אחת מסכנה, שמה מפגרת, שערבים, זה לא היה בסדר שנתנו את זה, אבל ערבים באמת ניצלו אותה. הייתה ילדה, מקרה כזה. מה זאת אומרת? הם היו חברים שלה, אני יודעת מה הם עשו. ילדה יהודייה. ילדה יהודייה. אז כשאת אומרת שערבים קנו אצלכם בחנות, זה המשיך בזמן הפרעות? לא, בזמן הפרעות זה היה נפרד לגמרי. אז זהו, זו הייתה הפרדה מוחלטת. היהודים שגרו באזורים האלה, של הערבים היו מוכרחים לברוח משם. ומה אם אחרי הפרעות המשיכו לבוא ללמוד, לקנות אצלכם? ערבים, אחרי הפרעות? אני חושבת שכן, אני כבר... אחרי הפרעות, אז כולם יכלו, אז כבר המצב נעשה רגוע. אפילו אפילו אנשים היו אנשים שאפילו חיפשו לשכור דירות בחדרים בעיר העתיקה, בגלל זה שחשבו שאם הגרמנים ייכנסו, הם התחילו להפציץ הרי כבר את תל אביב, אז הם לא יפציצו את עיר העתיקה כי יש שם ערבים, אז הם ירגישו יותר בטוח בעיר העתיקה.
אבל איך את הרגשת אחרי הפרעות, כשאת ראית ערבים מסביבך? תראי, לא התעסקתי מזה, הייתי עסוקה בללמוד, בלעבוד. זהו, לא התעסקתי עם זה פשוט. שמחתי ששקט, שאפשר לתפקד, שאפשר לצאת העירה ולחזור. אמנם לא פחדנו לחזור, האוטובוס האחרון לעיר עתיקה נסע תמיד בשעה 7, והיינו תמיד נפגשות בנות בדרך, היינו מתחברות. הייתה ילדה אחת שקראו לה אהובה אפשטיין, מתי שהיינו מתחברות היא הייתה כל הדרך מימיני מיכאל ומשמאלי גבריאל, כל הדרך אומרת פסוקים ומפחדת. זה לא שלא פחדנו, אבל בכל זאת יכלנו ללכת, זה לא היה סכנה. אוקיי, אנחנו נעצור עכשיו להחליף קלטת.